הזה אין לוותר ביהימה. מבצע פסח של חברת שופ בעיצומו, ורבות רבות הן הדירות הנבנות כדי לספק את הביקוש הגובר. אודרופ חביבי אודרופ, אך בפטיש בכל המרץ. שופ מעניקה על כל דירה ודירה 5% הנחה או משכנתה ל-15 שנים ללא ריבית. מבצע פסח בשופ, והי הופ, דירה טיפ טופ. שופ, שיכון ופיתוח לישראל. היא זכתה בתואר הבחירה הטובה ביותר לחופשה על ידי הדולפינים, העננים, הציפורים וכל בני האדם שמחפשים את האותנטי. יוון, הבחירה האותנטית. מי היה בשירותים? חדש, פלאש לניקוי האסלה, מנקה ומחטא ללא חומצה ולא פוגע באור הידיים. פלאש, זה פשוט פנטסטי. סודה קלאב במבצע תוסס שיכניס אתכם לקיץ. הביאו את מכל הגז הריק שלכם, החליפו אותו במכל גז מלא ותקבלו במקום סירופ גזוז בטעם משמש מתנה, ואת חוברת הפרסים של סודה קלאב גם היא מתנה. עדיין אין לכם מכשיר סודה קלאב בבית? זה הזמן לרוץ לקנות, כי החג הזה שותים גזוז של סודה קלאב. ואל תשכחי לנקות את הקרמיקה, השיש והפורמייקה. פנטסטיקל, עוצמת הניקוי של פנטסטיק בתרסיס מוכן לשימוש. זה פשוט פנטסטיק. Chunga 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 בצפארי בתל אביב, ג'ונגה ג'ונגה, כיף כזה עוד לא היה. ג'ונגה ג'ונגה. הפסח הזה אתה יכול להביא את הירח מתנה. עכשיו במבצע, קונים קנקן ברית החדש ב-59 שקלים בלבד ומקבלים פילטר נוסף מתנה. מחליפים פילטר בריתה פעם בחודש והמים צלולים כל החודש. יעקבי מציג מהפכה. הידרוגלוס, תחליף בטוח לצבעי שמן, ללא טרפנטין, ללא טילר, רק עם מים. סוף לריחות, סוף לרעלים. הידרוגלוס, גם הניקיון, אחת ושתיים, אך ורק במים. הידרוגלוס, צובעים ונהנים. יעקבי, כל מוצר בול. אל תתני לכאב להשתלט עלייך. אם יש לך כאב ראש או כאבי שרירים, קחי נורפן והכאב יחלוף. נורפן, יעיל ובטוח נגד כאבים. מיסטר שין, הדור החדש להברקת הרצפה. שטיפה עם וקס קריסטלי, מיסטר שין. פוליש ללא החלקה, מיסטר שין. טיפוח הפרקט, מיסטר שין. איכות ומחיר, יעקבי, כל מוצר בול. מה? נגמר הפנטסטיק? בשלושה מתוך ארבעה בתים בישראל מנקים עם פנטסטיק. עובדה. זה פשוט פנטסטיק. את יכולה להרגיש את מגן התחתון שלך לאורך כל היום, או שאת יכולה פשוט להרגיש נקייה. כיצד? עם מגן תחתון All Days Light של Always. שימי לב להבדל. ל-All Days Light, רפידת רשת חד-כיוונית, ה-Light Weave, והדקיקה במיוחד, כדי שלא תרגישי דבר, פרט לתחתונים של הגופך. רפידת ה-Light Weave סופגת, כך שאת מרגישה נקייה יותר לאורך כל היום. All Days Light, ההבדל הדק שלך, כדי שתרגישי נקייה לאורך כל היום. מעבור טקסס לפסיפיק בלו. הכסף, הנערה, ורגע האמת. פסיפיק בלו, שני ושבע. יותר שירים חדשים עם אחינועם ניני. יותר סיפורים חדשים עם אמנון לוי. הרבה יותר בשידור חי עם דן שילון. שני ברבע לעשר. שלישי ברמת אביב ג' תחת אף תאי שרון? גיא במלכודת, האם דפנה תעזור לו להיחלץ? אם אני נופל את נופלת יחד איתי, את הבנת את זה? שרון ושלומי, סיפור אהבה. אף פעם לא פגשתי משהו כמוך. איך משתלט אלכס על מים? עכשיו, תקשיב טוב טוב למה שאני אומר לך. רמת אביב ג' שלישי 8:30, ערוץ 2, תל עד. הערב בעשינו עשר, צביקה יועד נישואי. אני רוצה שתדברו על זה רגע. עשינו עסק, הערב ב8:15. יורם ארבל, מוטי וניר, עינב גלילי, כל הסיכומים, כל ההבקעות, כל ההחמצות, כל הליגה, הדקה ה-91, הערב ב8:50.